אני בא להרבה מקומות ואני אני רואה כמה אנשים, כמה אחים בוכים, מה אחים עשו לי. ואני תמיד נזכר בסיפור יוסף ואחיו. ואני רוצה להגיד לכם שמה שרבי אברהם פה ברכב חידש לי וחידד לי, שככה כתוב בנביא עמוס ב' ו', כה אמר השם על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שתדעו כלל, כלל גדול בחיים. אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול למחול עליו, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא לא יכול להשיב, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא קשה לו איתו, הוא קורא לזה פשע ישראל, זה שאח מוכר אח. זה שאח עוזב אח. שאח לא נאמן לאח. שאח בוגד באח. שאח משפיל אח. שאח לא תומך באח. אם יש דבר, אומר הנביא עמוס ב' ו', שהקדוש ברוך הוא לא ישיבנו, אני לא מוכל על זה. זה דבר שאני לא מוכל עליו. זה אם מכרת את האח שלך. אומרים רבותינו, אומר אדמור מקומרנה, שללמוד את הספרים שלו זה להתענג, אומר דע לך, אם תראה אדם מצליח, דע לך שנאמן לאחיו. אם ראית אח מהאחים מצליח, דע לך שסיבת ההצלחה שלו, שיש לו לב לאחים שלו. אם ראית אדם בכל המשפחה מוצלח, בן בכור, בן קטן, בן גדול, בן באמצע, אם ראית בו הצלחה, כי יש לו נאמנות לאח שלו. אחי וראי, אומר הקדוש ברוך הוא. מי זה אח ורע? מי שנאמן לאחיו, לרעים שלו, לחברים שלו. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי. אתם יודעים כמה סכסוכים בין אחים? כמה אי הבנות? כמה פגיעות? ולצערי מי שסובל מזה זה אבא ואמא. ההורים יושבים בוכים. ההורים יושבים שבתות, שולחן שבת, התארחה כל השבוע. היא יושבת מסכנה ובוכה. כי יש שם ילד או כמה ילדים שפשוט לא מסתדרים. אני במקרים כאלה אומר תמיד להורים, שחררו. לא חייבים להיפגש. עדיף פעמים אח רחוק ושכן קרוב. מאשר להיות קרובים ושונאים. עדיף להיות רחוקים ואוהבים. כל הסיבות שהייתי בשלום בית בין אחים, רוב הסיבות, לא אגיד כל, רוב הסיבות זה או קינה או כספים. או הקינה שנכנסה לאח כלפי אחיו, או הכספים, או לא עלינו, לא עלינו, האישה שם סכסכה או אמרה או עשתה, אבל רוב הסכסוכים זה כספים וקינה בין אחים.